אומרת הגמרא, הרי שהיה רץ לאונייה למסחרו, בזמנם היו נוסעים באוניות. ובדרך, בדרך הוא רץ לאונייה עם כל הסחורה שלו כדי להגיע למכור אותה במדינת הים. ובדרך נכנס לו מסמר חלודה, לא ב... לא תגיד נכנס בקטנה, ככה נכנס מלמטה, יצא מלמעלה. בנה לו סוכה בכף רגל. פום! אהההה! נפל על ו... עד שהצליח לזוז והוציאו לו את המסמר ועשו לו חיטוי, מיטוי, אמרו, ספינה ברחה. הוא צולע על ירחו ומקלל את יומו, מקלל את לידתו. לי אימי, למה ילדתיני אמי? למה לא הפכת לי קברי אמי? כמו שבקינות של תשעה באב. או כל יללה. לימים שמע שטבעה ספינתו. בוא'נה, הספינה שלי היית צריכה לעלות עליה טבעה. אההה! איזה מזל! הלך למסמר, צקה למצוות, שריך! איזה מסמר! וואלה, אתה המזל שלי! לפני זה קילל את המסמר. למה קילל את המסמר? המסמר עשו את זה לטובתך, רק אתה לא יודע מה טוב לך! לא עושה נפלאות גדולות לבדו, כאילו רק הוא יודע את הנס שלך.